if you like. How are we, Lazar? McCall. What is it? What is it? No, no, no. אנחנו נמצאים בגמרא בדף קט"ו עמוד א', שתי שורות מלמטה. אמר רבי אלעזר, אמר רבי שלמה. אמר רבי אלעזר, אמר רבי שלמה, כל שתיבורו במשקה צריך לפני כדאי. אמר רבי אלעזר, אי חסה, צריך לשיקוי לחורות משום כפה. מי סגר על המוצר השקועי נטילת ידיים לעמלים? הלא נגע. הלא נגע. שלום, עד כאן. אנחנו עכשיו הולכים לבאר את מה שלמדנו במשנה. שבמשנה כתוב כל שקיבולו מטבל בחזרת. הביאו לפניו מטבל בחזרת. אז למדנו שהביאו לפניו עכשיו את הכרפס, אז צריך לעשות טיבול. אז אומר רבי שעיה, כל שטיבולו במשקה צריך נטילת ידיים. כל דבר שאתה מטביל אותו במשקה צריך לעשות נטילת ידיים. למה צריך לעשות נטילת ידיים? אז הביאור הוא ככה. יש שתי גזרות שהחכמים גזרו מה-18 דברים שהחכמים גזרו במסכת שבת, מה שמובא. במורה. כן. היה במורה. מה שכתוב שם במשנה במסכת שבת, והיה דברים, 18 דברים שהחכמים גזרו. בצורה לא? כן. 18 דברים גזרו בו ביום, אז דבר אחד גזרו שסתם ידיים, יד, היא נקראת שני לטומאה. כל יד נקראת שני. מה זה עושה? שאם היד תיגע בתרומה, או בקורבנות, אז הוא עושה את זה שלישי, שלישי לטומאה. אם זה יגע סתם בתפוח או בעגבנייה, שזה חולין, זה לא תרומה, אין בעיה. כי השלישי טהור לחולין, זה כלל. והמשנה אומרת את זה כמה פעמים. השלישי טהור לחולין. היד שלי עשית אותה השנייה, היא לוגעת עכשיו בזה. אז זה יהיה השלישי. בסדר, שלישי טהור לחולין, אין בעיה. אבל אם זה יהיה תפוח של תרומה, והיד שלי נוגעת בזה, זה תרומה. התרומה הזאת תהיה טמאה. וחכמים גזרו, כל יד, היד נקראת שני לטומאה. זה גזרה אחת שהחכמים עשו, ולמה החכמים עשו את הגזרה הזאת? למה? כדי... היו מביאים את האוכל בירושלים. זה מה שהחכמים גזרו, על כיסודי הקודש. שיביאים את המין. ולמה גזרו על... אולי זה לא בתרומה. כן, לא. שלא יזלזל. למה? החכמים רצו שהאדם, כשהוא יאכל את התרומה, אז הוא יאכל אותה בנקיות. אם הוא יאכל אותה ככה, על ידיים לא נקיות, אז זה לא כבוד לתרומה. אז החכמים אמרו, תדע לך, אסור לך לאכול את התרומה בלי נטילת ידיים. זה גזרה אחת. גזרה שנייה, החכמים רצו, עוד דבר, ש... שבן אדם שנוגע במשקה, שדבר אדם שנוגע, כן, כל הפוסל את התרומה, מטמא משקין להיות יחידה. זאת אומרת, היד שלי פוסלת את התרומה, כן? זה יד, זה שני לטומאה, שני עושה שלישי. אם היד נוגעת במשקה, אחד מהשבעה משקין, אז היד עושה את המשקה ראשון לטומאה. ראשון. יותר מהיד. היד זה שני לטומאה. אבל אם היא תיגע במשקה, אז זה יעשה את המשקה שני. עכשיו, אם אני אומר שהיד עושה את המשקה ראשון, אז אם המשקה הזה עכשיו ייגע, המשקה הזה הוא ראשון, אם המשקה הזה עכשיו ייגע בחולין, בתפוח של חולין, הוא גם כן מטמא אותו. כן? כי זה ראשון, המים האלה ראשון, והם נוגעים עכשיו בתפוח, או בעגבנייה, או בחסה, לא משנה מה, זה עושה אותו שני. שני בחולין,
גם כן, תמה. ככה חכמים גזרו, שאדם, כשהוא נוגע במשקה, אז המשקה הופך להיות ראשון בטומאה. שני הופך להיות ראשון. אבל שני שעשה ראשון, זה מאוד נדיר. יאללה, בגלל של אדם בקנאה, אגב מדשקים, אז היא הופכת את המשקה להיות חיים שנייה. אם נדבר את המשקה, אני הופכת את המשקה להיות חיים שנייה. מה נכון? אבל שני, אתה יכול להיות את המשקה להיות ראשון? אתה יכול להיות דופת בחיים. הבין הראשון, אם אתה ראשון נוגע בשני, הוא חניר במשהו אחר, הוא חניר שני, אז אותו שנגעו בו. אבל השני, אתה חניר נכון. אני לא יודעת, יגרום לזה, מה שנגעו בו להיות ראשון. אבל גם שנייה, אבל גם שנייה, אבל גם שנייה, אבל גם שנייה. עוד שאלה, עוד שאלה, עוד, נדבר לך עכשיו. זה שני, נוגע בשולחן, הוא חניר להיות ראשון, בשולחן. תמיד אמרו שאתה ראשון בעיון. נשמע לתרומה? לא, חס ושלום. זה למה? אני אמרתי ראשון. תרומה לך. זה על פי השאר. תרומה. זה שמשפה, ניתן לעצמו מעלה. הוא מקבל את החמדי עכשיו. כך וכך. בלי שאני צריך שהוא מקבל תרומה, הוא מקבל תרומה. כך תרומה, בכל דרך אלה. מקבל תרומה, אמרתי, אני מבחר לקבל תרומה. וחיליתה נראה עם הגזרה, ונפל מנגלתה מעבר, אז הוא מכשיר לקבל תומה. זאת אומרת, נאמר כולם, תפוח, גס, בננה, ענבים, מיד עם שם הזיקה בהם, הם לא יקבלו תומה, אלא אם כן, כבר מים לפניכן, רק אז הם מוכשרים לקבל תומה. אבל מים, אם נוגע בהם שרד, אז אין משהו אחר, תגיד, המים לא יקבלו תומה, אלא אם כן הם היו מוכשרים לקבל תומה. הם מוכשרים ועומדים לקבל תומה. לכן החכמים החמירו בתומה שלהם, בדרגה של התומה שלהם, שאפילו אם אני נוגע במשקה, אז הפכתי אותו לראשון. אתה יודע מה? שיהיה בבוס אדם, אין לי בעיה. אבל לנעלות, קשה. החכמים החמירו. אבל שיהיה בדרום. במשקים. עלולים לקבל תומעה, ומה היא עמידתם? שמקבלים תומעה שלא בהכשר, אז גזרו עליהם חומר הרבה, שיהיו הכהנים נזהרים לשומרם. מתמך לא תימורים את הטימטני, אולי כזה משהו דבר כזה, זה סלנק הזה, לא תעבר את זה, גם תעובר את זה, אבל אני אענך, שני נוגע בראשון, אני חולה אופר, בדבר, אני חושב את אותו להיות ראשון, לא תעבר את זה, שני אין לי פעם, אבל יותר ממנו, אבל זה קשה. זה פשוט ככה. קשה, אני בדיון בקיצה. ברור, קשה, יקבלה, אבל לא עוד. תדבר ברור, 62, אני לא שומע. קשה, יש בלחם? 60, 60, 63. גם אותו אוכלים. טוב, בוא נמשיך. אנחנו עכשיו מבארים למה חכמים תקנו נטילת ידיים על דבר שקיבלו במשקה. אז יש לנו שתי תקנות. תקנה ראשונה זה שחכמים גזרו טומאה על ידיים. כל יד היא נהפכת להיות שני לטומאה. כל יד. גם אם לא נגעה בשרץ, גם אם כלום. חכמים גזרו טומאה על הידיים. מה מדרבנן? כדי שהכהנים ייזהרו שלא לגרוע בתרומה שלא בלי נטילת ידיים. שלא יגעו בידיים פסולות, שיוכלו את התרומה. זהו, נרגע. התורה
מהתורה, אין כזה דבר, תגיד לי, הידיים טמאות, כל הגוף טהור. זה משהו מוזר. זה כמו זרם חשמלי. בן אדם שנוגע באצבע קטנה בשרץ, אז כל הגוף נטמא, אין מה לעשות. אבל ככה חכמים גזרו. זה גזרה לרבנן כדי שהכהנים יאכלו את התרומה בנקיות, יאכלו אותה בקדושה. ואם לא נגזור כזה דבר, אז הם יאכלו את זה עם ידיים לא נקיות, יבואו לידי זלזול בקודשים, בתרומה בקודשים, בקורבנות. לכן החכמים גזרו טומאה על הידיים. זה דבר ראשון. דבר שני, החכמים גזרו שכל דבר שהוא פוסל את התרומה, זאת אומרת, כל דבר שהוא בדרגה של שני לטומאה, אז הוא מטמא את המשקה להיות תחילה. זאת אומרת, הוא עושה את המשקה ראשון לטומאה. ומילא, אם זה יהיה ראשון לטומאה, אם זה יהיה ראשון, ראשון מטמא גם חולין, לא רק תרומה. כי תרומה, תרומה זה כבר גם בדרגה של שלישי. חולין זה עד שני, ראשון שני. אז אם היד שלי שנייה, היד שלי נוגעת בתפוח חולין, לא תרומה. לא עשה לו כלום. עשה אותו שלישי. אין שלישי בחולין. השלישי טהור לחולין. אם זה יהיה... רטוב? גם אם יהיה רטוב. רטוב, כן, רטוב. למה? רטוב זה בעיה אחרת של הגזרה של... של... יפה מאוד. עכשיו, אם התפוח היה רטוב, אז היד נגעה במים שעל התפוח, עשתה את המים ראשון, המים נוגעים בתפוח, עושים את התפוח שני. עכשיו, גם בחולין זה טמא. זה שתי הגזרות. יש שני לחולין. זה גזירה. זה גזירה דרבנן. מה אתה רוצה? זה גזירה דרבנן. אבל שהידיים נוגעים במים. זה הגזירה. למה אתה רוצה שמון? כן. מה כן? למה? איך נמדת הידיים? למה נמדת הידיים? זה למה? נגעתי באמת. לא, לא נגע. הוא לא נגע. סתם, אדם לא נוגע בכלום. כן. היד שלך עכשיו שני לתומה. אבל אם אני נוגע במים... לא נגעת. לא. עכשיו היד שני לתומה. עכשיו אני נוגע במים. למה? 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 לא נגעתי בכלום, יד נקייה. אבל אז חליות. יד נקייה, תסתכל, יד נקייה. אוי, כלום. טוב, אם אני לא נגע, אני לא תמיד. אם ששתפתי ידיים, הרי רעי ששתפתי ידיים בתחילת בהתחלה, ודומה, אחרי התחרי שעה, אני רוצה... אני אדם שאני אדמה, ידיים נקיות. כל הזמן שלא הסחת דעתך? בסדר, בסדר. שתפת, אבל. יש לדבר שבן אדם מסיח דעתו. אבל הנה, עכשיו אני מסתכל, אני רואה יד נקייה. אולי נגע גם במקום מטורף. כל מה שהחכמים אמרו, זה בשביל שצריך לשמור על התרומה, לאכול אותה בנקיות. הנה, אין נקי יותר מזה, מה הבעיה? למה צריך לטול את זה? אתה אמרה, הנה, נגע במקום מטורף. לא נגע, הנה, אני רואה, לא נגע. במקום מטורף, מה אם אתה תגע? הכל נקי, מה אתה רוצה? במקום המחוסה, זה ישנה לך את הצבע של היד, מה ברצינות? נקי, נכון, אין נקי. גם כשאני שם את זה מתחת את השיער, אני מוציא את זה גם נקי. מה? טוב, אתה והצדיקים ש... נו, יצינו. אבל בנשך איזה מוסתר, אז מה שהוא לא בסדר? אבל כבוד הרב אומר, בלי קשר, מה? נכון. חכמים גזרו טומאה. חכמים גזרו טומאה. על כל ידיים. אם אתה מסך לידך. נכון. אפילו בתוך השר עולם. אם הלכת לישון, וקמת, צריך לתת ידיים. טוב, זה שתי הגזרות שהחכמים גזרו. עכשיו, כשאנחנו לוקחים את ה... את ה... טוב, תגיד, מה הבעיה? נוכל חולי, נתאמה. נוכל חולי, נתאמה, מה הבעיה? אם נתן לך כדי לאכול לחולי לתרומה, תתן לעצמך גם לאכול תרומה. מי? אני ישראל, אני לא... מה ישראל? אני ישראל, אני לא אוכל תרומה אף פעם, אני לא כהן. ואני לא אוכל תרומה אף פעם. אתה לא, אבל מה, אם יתירו לך, אתה תבוא ותקח חולים שיתאמן לתרומה. הוא יעשה שנקים. איך? אני ישראל, בסדר, אבל יש לי חתן כהן. חתן כהן, יש לו את התורה שלו. אם אני אוכל חולים בתרומה, הוא יבוא לשבות עצמי, אז אני עלול לתת לו לאכול חולים שהם טמאים, ולגרום לו בבלגן. באמת, לפי תוספות, היום שאנחנו לא נזהרים בטומאה, אין אנחנו נזהרים מלטמות עצמנו מלאכול אוכלים טמאים, אז לא צריכים בכלל לאותה נטילה. לפי התוספות, היום לא צריך לעשות את נטילת ידיים הזאת. וזה עשיתי לא... איזה נטילת ידיים שמעת? נטילת ידיים זה דבר שטיפולו במשקים. אתה יודע, אני לא אמרתי על כך עכשיו, אמרתי תוספות.
תן לו לא, אבל זה לא יעשה את זה. זה לא יעשה את האנשים פה נזכם. זה בדרך אנשים עושים את זה, הם לא עושים את זה. מי שאוכל משיר, סתם, פרקוסקוס ומשיר. זה יותר עדיין. המשיר הוא רטוב. ומרק. מרק עם... מרק לא. למה? בדרך כלל לא יודעים לאכול אותו עם כף. אבל אם זה נחוף, זה לא כן. תרגילים לאכול אותו עם כף. אוהבים את זה? לא, אם... אם זה נחוף במרק, אתה מוציא אותו. אה, יודע? לא חוף בידיים. עוף? אבל מה עם ירושלים? מה עם ירושלים? מים חכמים גזרו, נכון? אתה צודק. חכמים גזרו על מים ולא על תבשיל. תבשיל הוא לא בתוך הגזירה. המים ירושלים לא צורך. אפילו שזה מים בלבד. תחת העוף. תחת העוף. ואני סתום כזה תוך מים בלבד. עד שהעוף נפח להיות עוף טוב. לא, אבל זה גם תבשיל, זה גדר של תבשיל. אבל בלי שום שום. זה לא תבשיל. זה לא מים בלבד. זה תבשיל. מים בלבד. עוד מהעוף. כן, אבל אתה עושה את זה. תבשיל העוף הוא המים. מה אתה רוצה לאכול? העוף הוא... זה תבשיל. אבל אני מדבר, ולא אתה עושה לבשל קוסטי. האם לקרוא לזה תבשיל? פה מה יש? יש שקית תה. יומן בושלים, מה? המים? המים ובושלים. ותוכלים, מה זה מתגלת? מה זה לא היום? המים צבועים, בצבע שיש בו טעם גם. הרגע, יש לך מים ובושלים. או שאיפה, אתה יש לך את הפיון, שם על המים ותוכלים. המים הבושלים לא מבשלים את התה. מה זה? משלים. המים הבושלים. זה קרה בישול. משלים. נגיד שם המשלים. מה תקרא לו? עגבניה? תבשיל כאלו דברים. מה אתה אומר מבשלים? אז מה זה זה? אם לא אתה מבשל, כן, אבל אתה בעיה בשבת. נקרא לו מחומם, רצוע, מה נקרא לו? אם זה לא תבשיל, איך בא לשבת? אתה לא תחזור. טוב. שאם זה מבשיל, כן. לדעת הריף והתודעת הריף, נעשה את הברכות. אז גם בזמננו, בדעת הריף, נטילת ידיים שנופלים לסעודה ונטילת ידיים שנופלים לדבר של קיבולות במשקה, זה הכל אותה גזרה. שחכמים גזרו, שיהיו רגילים, שיהיו זהירים הכהנים בתרומה, ולכן, בדעת הריף, בזמן הזה צריך לטול ידיים לדבר של קיבולות במשקה ולברך על נטילת ידיים. על רק שם משהו הכל? דעת הריף. צריך לברך, זו אותה נטילה, כמו שעל לחם אתה מברך, אז גם על זה צריך לברך. בשולחן ערוך, עשה כעין פשרה. לפי תוספות לא צריך בכלל ליטול. לפי הריף צריך ליטול ולברך. אז בשולחן ערוך אמר, לדבר שטיבולו במשקה תיטול ואל תברך. כי באופן אמרתי. לא מעקר. זה המחלוקת שיש. יש סברה לגבי שירותים, אז אנחנו שירותים ויוצא. ליטול ידיים, מוטול ידיים, עם פי, נגיד, ולברך על נטילת ידיים באשר הזה. לא איך המתלת ידיים, לא? יש לי לפי מה נאמר אחד אולי בכל הפוסקים. אני סעודת. לא. אחרי שכבר התפנה ממה שאכל בשירותים, נוטל ידיים, ואיך אני נוטל ידיים מאשר עצור, יש אחד אולי? אז אומרת, בגמרא, אבא רבי נעזר אמר רבי שעיה, דף קוס תתבר עמוד א', שמטה, אבא רבי נעזר אמר רבי שעיה, כל שקיבולו במשקה, צריך נטילת ידיים, כל שטיבולו במשקים, אז צריך נטילת ידיים. אמר רב פאפא, שמע אמינא, אי חסה, צריך לשקוע בחרוסת. חסה צריך לשקוע בחרוסת. את החסה הזאת, אז צריך להטביל אותה, צריך להשקיע אותה בחרוסת. למה? משום קפה. קפה זה שני פירושים שראינו. פירוש אחד,
יש לה ארץ, יש לה מרירות חזקה מאוד. או פירוש שני שרשב"ם אומר, זה יש בה איזה תולעים. ו... אותו זכות מה? גם אותו זכות אומר שזה תולעת. גם אותו זכות, ואם זה משם רבנו חנונאל, כן. שזה תולעת, רק תגיד איך מותר לאכול את התולעת. אז כאן, כיוון שהתולעת לא פירשה, אלא היא גדלה שמה, היא לא יצאה וחזרה, או שהיא באה מבחוץ. אז בזה מותר. מי אמר? זה תולעים שהם מתוך החרות, מתוך החסה. אבל מי אמר? לא אמרנו פעם שתולעת. מי אמר בזה? הסיכוי שהוא יש שם הוא קטן. זה תוספות מחשבנים אחר כך על איבד שמואל. של איבד שמואל, שגם זה אסור, אז איך יהיה מותר? אבל מי אמר? אבל מי אמר? חסה זה כמה שגידי יש שם. שמה? הייתי שהיא התולעת תשאר בפנים. חסה דקה בשביל. מה זה דקה? יש לך את המפנים, נראה לי. בעומק החסה. מה היא יכולה בנעלים? או, בעומק החסה היא יכולה להתרבות יופי יופי. אבל אתה מוציא את העליבה, לא? לא משנה, אבל היא התרבה. שיהיה בעליה פנימי. אבל כאן משמע בכל העלי, בכל העלי, בכלח שלו, כנראה יש תולעת. כן, אבל מי אמר שדווקא מתרבב בתוך החסה? מי אמר? זה הרגילות שלה. אוקיי. כן. אז צריך לשקוע בחרוסת משום קפה. צריך לשקע את החסה בחרוסת. ואז, לפי הפירוש הראשון שזה מרירות, אז המרירות מתמתקת על ידי החרוסת. לפי הפירוש השני, כששמה תולעת, התולעת מתה מהחוזק של החרוסת. החרוסת כנראה יושמים גם חומץ. זה היה הורג. אם היא לא נעשרה, מה הבעיה של שיהיה תולעת? למה צריך לשים החרוסת אם היא לא נעשרה? היא מזיקה, היא תישאר חיה, היא עלולה כמו ארס כזה. היא תפסוקה מהחרוסת. בזמנם, כן. אז היו מטבילים את זה בחרוסת. כי אם סלקה דעת אף לא צריך לשקוע, אז נטילת ידיים לעמלי. מה לא נגע? אם נאמר, שדבר שטיבולו, אם נאמר שלא צריך לשקע את החסה בחרוסת, אז למה צריך לתת ידיים לקרפס שאנחנו אוכלים אותו בליל הסדר? הרי הוא לא נוגע במשקה. למה צריך לתת ידיים? אבל כוחנו, מה שצריך לתת ידיים זה בגלל שכשהוא מטבל את הקרפס, הוא משקע על זה לפנים. אז בידיים הוא נוגע במשקה, אבל אני אומר, כל ידיים. זה הסיבה. אולי חשש אם ייגע. חשש אם ייגע זה הרמה שלך. אבל בגמרא זה לא כתוב. אומרת הגמרא בדין מלא עולם ממלאך, אולי... אם אני אשב לבין כל דבר, מפנקות, שמיתיים נגמר. בדין מלא עולם ממלאך, לא צריך. לא צריך לפנקה. לא צריך לשוק כוח. עכשיו הוא נלך לחשבון על השיבים, אנחנו נשאר בזה. וקפה, לא, לא, וקפה מריחה מלי. אומרת הגמרא, לעולם, לעולם, יכול להיות שלא צריך לשקע. אז למה צריך ליטול ידיים? לדבר, בבין כך, לא נוגעים במים. אומרת הגמרא, אלא נטילת ידיים, דילמה משקה עולה. אולי לפעמים הוא עלול לשקע את זה, בניגוע, לכן צריך לטילת ידיים. אבל באמת, מי אמר שצריך לשקע את זה בחרוסת? לא, למה אני אגיד לך שלא צריך לשקע? מה שצריך לטילת ידיים זה אולי הוא ישקע. באמת, בדבר שטיבולו במשקה, אז גם אם זה רגילות לאכול אותו ככה ביד, אז גם אם הוא יגיד אני אטביל ולא ייגע, זה לא יעזור. צריך לטילת ידיים, מטביל ביסקוויט. ויגיד אני אטביל ולא ייגע. אולי כן תיגע. אם אדם אחר... ואין כן הרגילות לאכול במזלג או בכף. כל דבר שהרגילות לאכול במזלג או בכף... לא נחשוש שיגע בלב. אם הרגילות, לא, למה שנחשוש? לא הרגילות. ואב הרב פאפה לא נשאי נשמרור בחרוסת. דילמה, אגב חליית דתבלין, מבטילה למרורה, ובעין הם טעם מרור ולקע, שבן אדם לא יעמיס יותר מדי חרוסת על החסה. ואז החרוסת ממתקת את החסה, את הזה, ואז הוא לא מרגיש בכלל טעם מרור, הוא טעם טעם חרוסת. אבל איך הוא עושה את הזה? הוא עושה את החרוסת. מה, החסה... מרים.
אבל מגבילים את זה שזה חייבת, זה ירוק, זה ירוק אותו רע. לא, זה שלב על תקיר. זה מתוק, זה ירוק אותו רע. הרוסם, עמית. אמרתי מקודם, לפי שני הפירושים. לפי הפירוש שזה תודעה, אתם צריך באמת לעשות משהו חריף כדי שיהרוג אותה. לפי הפירוש שזה ארס, אז משהו מתוק, יעביר לך את הטעם, אין בעיה. יש עצב, אבל יש עצב, חריף. הבעיה, מותם, חריף אותה. זה משהו חמוץ, חריף. דבר לא שווה לחריף. לא, אדם חריף. חונק. כי הגיעה שעתם להם למות, אבל לא אמרה להם. לא יודעים, הם מוצצים מזה, וזה החלק שלהם. חלק מהמתים, ודאי שחלק מהמתים, גם חלק מהבני אדם מתים, בגלל שהוא אוכל משהו מוצא. זה התיקון שלהם. טוב. טוב, השבת, עכשיו זכור.